טלב הוא דיבר על החיילו, זה היה קצת עניין בפני עצמו, לא בהמשך רגיל השם נתן קולו לפני חיילו, אז הוא הסביר למה הקדוש ברוך הוא, למה עם ישראל זה חיילו של הקדוש ברוך הוא. כל הזמן הוא דיבר על הכוח שלנו, הקולות, איך שהכל קול יעקב, אבל בפרק הזה הוא התמקד בזה שאנחנו חילו של הקדוש ברוך הוא וצער השכינה, ואנחנו משותפים לצער השכינה, זה הנושא של פרק י"ב. וממשיך בדבר הזה, אני אומר זה קצת מעבר לנקודה נוספת בתוך השער, לא רק על מעשינו ותפילותינו וכל מה שאנחנו רואים שזה מקרין כלפי מעלה, אלא למה אנחנו חילו של הקדוש ברוך הוא, במה אנחנו חילו. ולכן אמרו הזל, כל המשתף שם שמיים וצערו כופלים לו פרנסתו, המשתף שם שמיים. הלימוד הגדול שיש לנו, אנחנו לא חיים לבד, אלא שוב, כאן פרק הקודם, שמות רבה, אני ישנה תמתי, מה התאומים הללו, עם חשש אחד בראשו, חברו הוא מרגיש, כן הקדוש ברוך הוא, עמו אנוכי בצרה, אנחנו חילו של הקדוש ברוך הוא, זה הנקודה. אומר כן, כל משתף שם שמיים בצערו, כופלים לו פרנסתו. כלומר, הצער שלנו, הוא הופך להיות צער השכינה. והעניין, כי מלבד זה הצער שנעשה למעלה, כשמקבל עונשו בייסורים, רחמנא ליצלן. אין ארוך ודמיון כלל, זה הצער של מעלה, נגד רוצם הצער שגרם למעלה, בעת עשותו העוון, רחמנא ליצלן. זאת אומרת, יש פה צער על צער, המשתף שם שמיים בצערו. אז אומר הרב מוולוז'ין, מה זה משתף שם שמיים? א', יש צער לשמיים, כשאנחנו לא עושים את תפקידנו ולא משמשים כחילו של הקדוש ברוך הוא, ופוגמים, עוברים עבירות, אז זה צער לכלפי שמיים. לא רק הצער הזה, הקדוש ברוך הוא צריך להעניש אותנו. ואיך הוא מעניש אותנו? במידת הדין. אז זה עוד צער על צער. שהקדוש ברוך הוא מצטער שהוא צריך להעניש אותנו במידת הדין. ואז זה מה שאומרים, כל השתף, המשתף שם שמיים בצערו, כופלים לו פרנסתו. למה? כי הצער של מעלה הוא כפול. הצער של מעלה הוא כפול. כפול, אני חוזר שוב על המשפט, מלבד זה הצער שנעשה למעלה. כשמקבל עונשו בייסורים, רחמנא ליצלן. שעל זה הקדוש ברוך הוא מצטער, שהוא צריך לייסר בני אדם, ובפרק הקודם הוא הזכיר בזמן שאדם ישראל מצטער, שרי בצער, קלה אני מראשי, קלה אני מזרועי, השכינה מצטערת, אז צער אחד, זה על זה שהשכינה גורמת לצער לאדם, והצער השני, כמובן, זה הצער הקודם, זה צער שגרם למעלה בעת עשותו יעבון. קניין הבן יקיר, שהתפתה בעינו ונפל לארץ ונשבר במפרקתו וגופו, והוא מסוכן, נתפתה בעינו, זאת אומרת, הוא השתקר, ערב אדר, ראש חודש אדר, צריך לזכור, נשתקר הבן, ונפל, ונשברה מפרקתו, אז הוא עכשיו בסכנה גדולה, זאת אומרת, הוא עשה שני דברים שמצערים את ההורים שלו, א', מצער את ההורים שלו, שהוא שתה יין, ב', בתוך היין נשברה מפרקתו, והוא עצמו אינו מרגיש אז כלל סכנת נפשו, כמו שכתב, ויקוני בעל חליתי, אלמוני בעל ידעתי. אני, הוא שרוי בצער, במונשם, מורדם ומונשם. הוא לא מרגיש בצער, אבל כל הסכנה שלו בצער, אז גם הקדוש ברוך הוא, אמנם אביב, ליבו מתמרמר מאוד על זה, וכאשר הרופאים קשרו השורים, הניחו רטייה ותרבושת מסמנים החריפים, והבר מר צורח על הכאב שלו מהסמנים החריפים האוכלים בצערו. ואם כי אביב מצטער לצעקותיו ורבות הנחותיו, אתה נדר כלל הצער של אתה נגד הצער והיגון הראשון שהיה לאביב, בעת שנפל ושיבר עצמותיו אשר כמעט נתייש מחייו. אז זאת אומרת, בקיצור, הוא אומר עכשיו, זה שהרופאים מטפלים בבן וגורמים לו איסורים, שזה בעצם האיסורים שבאים על האדם, ועל הקדוש ברוך הוא שמביא איסורים על האדם, אבל לפחות אבא יודע שזה כבר חלק מהרפואה, שעושים רפואה לבן, ולא זה שהבן ישב ונשברה מפרקתו, כן? כן ממש על זה האופן הוא עניין העוון רחמנא ליצלן, שבעת שאדם עושה הוא גורם למעלה צער גדול ועצום לאין ארוך,
ואדם עצמו אינו מרגיש אז בזה כלל, ולא ידע כי בנפשו הוא, כי הוא נחשב, אז כמת חס ושלום, כמאמרם זל, רשעים מחייהם קרויים מתים. ויש הבנות שעל ידיהם נפשו נחרטת חס ושלום לגמרי, תרשות חבל הקדושה. אז זה האדם לא מרגיש, אבל הוא יתברך שמו, אב הרחמן, כי הרבה בצרתו לא צר, ומרוב הרחמן וחסדו יתברך שמו, שוער לו איסורים, אשר עם רטייה ותחבושת למראה כוונו. ואז האדם מרגיש כאב איסורה ומצטער, וזה מתעורר גם כן צער למעלה, כנה. זאת אומרת, אז האדם, כשהאדם נפצע או נפגע, אז הוא לא מצטער. כשהוא עושה עבירה, הוא לא מצטער מזה, כי הוא לא מבין שהוא צריך להצטער. אבל כשהקדוש ברוך הוא מביא עליו איסורים, הוא מצטער, אז זה צער שני לקדוש ברוך הוא. בזה מתעורר גם כן צער למעלה, כנה. אמנם אין ארוך כלל, זה הצער נגד הצער שגרם למעלה, בית הסוכתו יפון, חז ושלום. כלומר, זה שהוא עבר עבירה, זה בוודאי צער יותר גדול. עכשיו זה צער הריפוי. מחאובי, יש פרק בפרק ז' באות התשובה, מחאובי החטא ואיסורי התשובה ומרפא הערתה. זה כותרת של פרק ז' באורות התורה. לא, פרק ז' זירוי תשובה, פרק ח', סליחה. מחרובי החטא ואיסורי התשובה ומרפא הערתה. אז מחרובי החטא, מסביר, אומר לנו הרב חיים מוולוז'ין, מחרובי החטא, האדם לא מרגיש, אבל הקדוש ברוך הוא מרגיש. איסורי התשובה, שניהם מרגישים, גם האדם מרגיש איסורים, וגם הקדוש ברוך הוא מתיישם איזשהו צריך להביא איסורים על האדם. ומרפא הערתה, זה בסופו של דבר גם הרפואה, כן, שהרפואה באה. לכן האיסורים השניים הם פחות קשים מהאיסורים הראשונים, כן? ולכן, אור אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ולכן עכשיו הוא חוזר, רב חיים מוולוז'ין חוזר לתפילה. אז מה עניין התפילה שלנו? אנחנו מתפללים כדי להפסיק את האיסורים של מעלה. איך נפסיק את האיסורים של מעלה? מרפא הערתה, מחרובי החטא, איסורי התשובה, ומרפא הערתה. בתפילות שלנו אנחנו בעצם מנסים לתקן את הפגם. ואז מה אנחנו מתקנים? א', גורמים נחת רוח למעלה, שכל תכלית תחילת האדם, תפילת האדם לפניו יתברך שהוא אסיר מעליו צערו, הוא רק על הצער של מעלה משתתף עמו בצערו, שזה מה שנקרא צער השכינה, להשתתף בצער השכינה, שאנחנו מתפללים כדי לסלק את צער השכינה. נחזור ונקרא, כן, ושב הוא מתחרט באמת על אבונו שגרם על אבונו שגרם על ידו הצער של מעלה, אז האיסור מסתלקים מעלה, ולא זה שמודדים לו כמדתו וכופלים לו פרנסתו. נגד שני מיני הצער שגרם למעלה, ואתה מתחרט על שני זדונות מתאפרים לו לזכויות. אז לכן הוא חוזר למאמר הראשון, כל המשתף ששמעים את צערו כופלים לו פרנסתו. כלומר, יש בהדהרים, באגרות של הרב חרל"פ, לרב זצ"ל. אתם מכירים קצת את הפוליטיקה שסביב האגרות האלה? הרב חרל"פ היה לו רב ראשון, שקראו לו רב צבי מיכל שפירא. והרב חרל"פ כתב עליו ספר, ספר עם דברי תורה, עם את הסיפורים, צבי לצדיק, כתוב קורא צבי מיכל, צבי מיכל זה שם מיכל, לא חושבים שזה מיכל, מיכל זה מיכל בת שאול, מיכל, מיכל זה כמו באנגלית זה מייקל, זה מיכאל, נו מיכאל, מיכל. אז למה קוראים לו מיכל? כדי שלא יהיה שם שמיים, מתאים את האלף שזה לא יהיה שם שמיים, כן? אז צבי מיכל שפירא, והוא היה הרבו הראשון של הרב חרל"פ,
הוא היה איש שערי חסד, שכונה בירושלים, אתם מכירים אותה, והיה תלמיד חכם גדול, סגפן גדול מאוד, לא הרשה לעצמו, לא שום מותרות, שום זה, לומד מאוחר בלילה, וכשהיה עייף, אז היה עומד בלילה, עומד, נשען על הקיר ככה, וישן, ועמידה, 10 דקות, 15 דקות, ישן בעמידה, ואחר כך חוזר ולומד, מתעורר ויושב ולומד. היה מבקש מישהו שיהיה, תאיר אותי בעוד 10 דקות, תאיר אותי, ישן בעמידה. בצבא, היו החבר'ה שהיה לנו מסעות בלילה, החבר'ה היו עייפים, אז 2 תומכים באחד בשני הצדדים, הם הולכים איתו, והוא ישן, תוריד הליכה, אבל הם תומכים בו שלא ייפול, וכך והוא ישן, אחר כך מתחלפים. לא יודע אם יש היום, אבל כן, ממש, זה היה חלק מהשינה של אנשים, תוך כדי מסע, ללכת בשינה, זה לא יאומן. יש גם אנשים שבלי לתמוך, אבל היו הולכים, כמו לפעמים, היו נתקלים גם אחד בשני, כי לא היו שמים לב, כי היו נרדמים בהליכה, לירדם בהליכה זה. אז הוא היה נרדם בעמידה, ומבקש יעיר אותו, ובצלמי חם שפירה. אחר כך, החלב גילה, היה חולני, ונפתח צעיר, אבל באמת, היה משהו מיוחד. אחר כך, הרב גילה, תוודע לרב זצה. ומאז הוא דבק ברב, נהיה תלמיד, ממש תלמיד דבק של הרב זצה. והוא ביטל את עצמו לרב, ממש אסקופה נדרסת. אמרתי שכשהרב נתן, אמר לו שייתן שיעור, פעם בשבוע הוא נותן שיעור במרכז. מרכז, הישיבה, בניין, מה שנקרא, בניין הישן, בית הרב, היה נותן שיעור, ושם הייתה ישיבה. אז כל פעם שהוא היה צריך לתת שיעור, כל שבוע, מחזיר החוזר, הוא היה הולך לחדר הקטן של הרב, של הרב קוק, הרב זצ"ל, חדר הקטן והקדוש, ככה הרב ציודה קרא לו, היה עומד לפני החדר, רועד כולו כפשוטו, דופק על הדלת, בריאה לגדולה, הרב פותח, מבקש רשות לתת השיעור, והולך לתת השיעור, כי נותן לרשות, וכל שבוע המחזה היה חוזר. מורה רבך כמורה שמיים, ממש בעצם. אבל בעיני משפחתו של הרב זה מאוד לא מצא חן. כי הם אמרו, הוא לא קוקניק, קוקניק מזוהה. זה ציונים, זה כמובן שלא חרדי, הוא לא יכול להיות חרדי. אז המשפחה שלו ממש ניסתה להעלים כל קשר בינו לבין הרב קוק. עד כדי כך שבספר לחם אבירים, שזה ספר באמונה של הרב חלב, שהכל יוניק, אז הרב חלב כתב בהקדמה, קראתי שם הספר לחם אבירים, לפי ששמי או שם רבי או שמי רמוזים בו. אבי זה אברהם יצחק, רים זה יעקב מוישה. שם רבי או שמי רמוזים בו, לחם אבירים. הספר שלי זה תערובת, תרכובת ממה שלמדתי מרבי, מהרב זצ"ל. אבל זה יותר מדי גלוי. אז בספרים שנתפסו, קראתי שם הספר לחם אבירים, מטעם הכמוס עימדי. זאת אומרת, מחקו את מה שהרב חלב כתב בישיבת פוניבז'. היה ראש הישיבה, ממש, היה פעיל, הביא את הכל, הרב כהנמן. הרב כהנמן, ביום העצמאות, היה תולה דגל בישיבת פוניבז'. אם ראש הישיבה תלה דגל, אז מה אפשר לעשות? אבל היה תולה דגל על אחת המרפסות. אז הצדיקים בפוניבז' היו עולים קומה אחת מעל, ולוקחים סמיכה, וזורקים סמיכה על הדגל. זאת אומרת, הדגל נתלה, אבל אף אחד לא רואה שזה דגל, כי התלמידים כיסו אותו. ראש הישיבה רוצה לתלות דגל, אבל התלמידים החליטו שלא לתלות דגל.
היום אל דאגה, כבר אף אחד לא תולה דגל ואף אחד לא צריך לזרוק סמיכות כדי לחסות אותו. לא, נראה לי אם הוא תולה דגל. מה? נראה לי אם הוא תולה דגל. בפולין? דורקים דברים אחרים. אבל נגמרו המלחמות, אני חושב. אני חושב שזה שלום, ונסוינים למחבלים עשו שלום. זה חילול השם, שזה היה נורא. טוב, לא משנה. אני רק חוזר שזה, מתי מלמדות הביצים את התרנגולות, אם אתם מכירים את הביטוי, כן? יש בישעיהו פסוקים. הוי אומר לאב מה תוליד, ולאישה מה תחילין. זאת אומרת, הבן אומר לאבא שלו, אתה לא יודע להביא ילדים לעולם, אבל אתה הבן שלי. לא, אבל אתה לא, הוא אומר לאב מה תוליד, ולאישה, לאמו, הוא אומר, מה תחילין? מה זה כל הצירי הלידה שלך? מה? הוא מלמד אותה איך ללדת. אז ישעיהו מוחה, מוחה בתוקף, על אלה שמלמדים את הקדוש ברוך הוא איך להתנהג. יש לנו פרק בישעיהו, פרק במהי, מאוד... הרבי אומר, האותיות שאלוני על בניי ועל פועל ידיי תצבוני, אבל זה בסוגריים אני אומר. אבל שצריך לברור שמיים וארץ, האותיות, אתם שואלים אותי, אבל על בניי ועל פועל ידיי תצבוני, אתם אומרים לי מה לעשות? אבינו של עולם, באמת, זה לא יפה, זה לא גאולה הזאת. אתה מביא את אנשים כופרים, ציונים כופרים, וגאולה, זה לא יפה. על בניי ועל פועל ידיי תצבוני, אתם מצבים אותי, איך להביא את הגאולה? אז ישעיהו צועק על כורש. אני שלח, אמרתי למשיחי לכורש, אני שלחתי אותו, אני זה, הוא יבנה עירי, ולא כסף ולא מחיר, נאום השם. זאת אומרת, כן, למה כורש? אני שלחתי את כורש. אני מתחיל לפני, כה אמר השם למשיחו לכורש, אשר החזקתי בימינו. פרק ו... נו, אז איך אומרים, סדנה דארה אחד, כבר אז היו מערערים על הגאולה על ידי כורש, ואומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זה לא יפה, אתה גואל על ידי מישהו, לא, זה לא יפה לגאול באופן כזה. תביאים, צדיקים, רבנים, דיינים, ראשי ישיבות, נושא, מה, אני לא אקפח את מקומם של ראשי ישיבות, תביא ראשי ישיבות, ואיתם תיגל את עם ישראל, מה זה הגאולה הזאת? אז כן, אבל למה אני הזכרתי מכל ה... ראשי ציונים, מה החלה? אז אמרתי כן, אז הזכרתי שבדבר הרב חלה, הרב זה באיגרות, יש איגרת ניחומים שנפטרה אמא של הרב חלה. והרב חלה בהדרים, אז קודם כל, הרב ציוד הזה הייתה להוציא את הספר הדרים, למה שרציתי לספר, רק לדבר על מה כתוב. הוציא את הספר הדרים, שזה איגרות של הרב חרלה, פעל הרב זצל, ששם אי אפשר להסתיר את ההרצה של הרב חרלה לרב זצל, כנגד המשפחה שניסתה להעמיד אותו כגדול בפני עצמו, אז הרב ציוד הוציא הדרים. הדה, לאגרות של מתאים של הרב, ההדה חוזר של הרים, רבי יעקב מוישה חרלה, הרים. הדרים הוא קרא לספר. אז זאת אומרת, זה אגרות של הרב רב, אל הרב זצל ועל הרב זצל, רואים את ה... פשוט, הרצה לפעמים הוא כותב עבדו הרועד, ובסוגרים כאשר יעיד הכתב. זאת אומרת, היה כותב מכתב לרב, והיה רועד כולו כשהיה כותב את המכתב, מהתרגשות לכתוב מכתב לרב. ועוד פעם, זה לא יום, יומיים, זה שנים, יחס כזה של מורה נוראי. טוב, זה הדרים. כבר יש אחרי הפטירה של הרב חרלה, כל המשפחה ניסתה להסתיר? או שרק ב... כן, אחרי הפטירה, בקשה חי, אפשר להסתיר, זה הדרך, לא, אחרי הפטירה טוב, לא יודע כמה זמן זה לקח, די מהר הם ניסו להסתיר את זה. וממש סילקו כל, כמעט כל דבר סילקו, כל מה שיכול היה להעיד. על הקשר, אבל בידי הרב ציוד הזצל היו האיגרות, הוא שמר אותם, היה מתייק הכל, כל מכתב שהרב זצל קיבל, או שלח מאיפה יש את האיגרות. הוא היה נותן לרב זצל לכתוב על קופי, ומזה היה לו העתקים של האיגרות. הוא פשוט, לא יודעים, הרב ציוד מסר את נפשו על כתבי הרב ואבא שלו. ומזה יש לנו את האיגרות הראייה, מזה יש לנו... את הדרים, את הכל, היה מתייג ושומר כל איגרת, אחר כך רך זה מסדר וזה נהיה. איך אפשר לכתוב איגרות ראייה שהוא שלח אותם לאחרים? אז
אז היו אחים שאולי קיבצו והחזירו את האגרות, אבל רבים רצו לשמור את האגרות לעצמם. אם אתם הייתם מקבלים מכתב מהרב זצ"ל, מה הייתם עושים איתו? וואו, במסגרת של זהב, תולים בבית, עם ביטחונות, עם מנעולים, שלא יגנבו, שלא זה, כן? אז אף אחד לא רוצה להחזיר, אבל הרב ציון היה עתיקי מהאגרות. יכול להיות שהוא צילם בפלאפון, אבל יותר הגיוני שזה היה ב... אתם לא מכירים נייר קופי, אתם יודעים מה זה נייר קופי בכלל? בקבלות היום יש... יש נייר כימי. לא, בבחירות אתה מסמן, זה מסמן על ארבע... ארבע... כן, אבל זה עוד פעם, זה נייר כימי. זה קוראים לזה נייר כימי, כי אתה לא שם משהו. היה נייר שהוא נייר קופי, קוראים חבילה כזאת, נייר A4, דפים כחולים כאלה. שאתה שם דף לבן על זה, את זה, ועוד דף לבן כותב על הדף הלבן הזה, מועתק על ידי הנייר קופי. כשהייתם אצל רופא שיניים, רופא שיניים, אם הוא עושה משהו, סתימה, אז אחר כך רוצה לראות שזה לא בולט יותר מדי. אז מה הוא עושה? אתה יודע, שם כזה משהו כחול, ואומרים, תשפשפו. אתם יודעים, הצעירים, עוד לא, הרשינה שלכם בריאות, עוד לא ידעתם. אז זה אותו נייר קופי כזה שלוחצים מצד אחד, אז זה מצייר מצד שני. אז פעם היה נייר קופי, אז כל דבר היה, הוא היה שם קופי לרב, ורב כותב על נייר קופי, ומצלם. אז בכל אופן, באיגרת של רב חלאפ, הוא כותב מענה, הוא מפרש את איגרת התנחומים של הרב זצ"ל. שם הוא כותב שבאמת על אבלות, מה יש לנו להצטער על אבלות? אם הקדוש ברוך הוא רצה לקחת אדם, אז הוא לקח את האדם, אז זה, מה יש לנו להצטער? אלא אנחנו מצטערים בצער השכינה. שהקדוש ברוך הוא מצטער, למה הוא מצטער? שהוא נאלץ להביא איסורים על אדם ולגרום לו כאילו צער לבני האדם. אז הקדוש ברוך הוא מצטער מהצער הזה. אז בעצם האבלות שלנו היא השתתפות בצער השכינה. זה קרוב למה שרב חיים פה אומר, שאנחנו בעצם מנסים לתקן את העבירות שלנו כדי למנוע את צער השכינה, כן? נראה עוד פסקה אחת, אני רוצה גם ללכת לשורה לבכל זאת. והוא שדרשו רזל בחנה, ואם מרת נפש ותתפלל על השם, שהתיחה דברים כלפי מעלה, שלושה התיחו דברים כלפי מעלה, שרבינו ואליהו וחנה. משה רבינו ואתה סיבות את ליבם אחורנית, כן, זה באליהו. ומשה רבינו כסף הרבית עליהם וזהב עשו לבעל, אחד משניהם לא זרו על מי, וחנה גם התיחה דברים למעלה, והיא מרת נפש, ותפלל על השם. הייתה מרת נפש, ורוצה לומר, גם שהיא עצמה הייתה מרת נפש, עם כל זה, השליחה צערה מנגד, ולא אכפת לה להתפלל על זה כלל, אלא שהתיחה דברי תפילתה לפניו, על הצער של מעלה, נעשה מחמת שהיא שרויה אתה בצער. על מה, בצער, על מה היא שרויה בצער? על זה שלא היו להם, לא היו לו ילדים. שרה חנה הייתה הכרה, והיא מתפללת על הצער של השכינה, של הקדוש ברוך הוא מצטער, שהוא מצייר אותה מזה שהיא הכרה. ולכן אמרו, הנה, שגם משה התייר דברים כלפי פעלה, שמר, אל תקרי השם, אל תקרי אל השם, אלא על השם. ולפי פשוטו, מי חיכה מרזה לדרוש, אל תקרי, ולמה שהיא התייר דברים כלפי פעלה, אמנם למעליות ההוא דרשייה, אחרי כמו שכתבנו, זאת אומרת, הדברים שואל, מילא אם כתוב על השם, אם מרת נפש ותתפלל על השם, אז זה התפללה על צערו של הקדוש ברוך הוא, זה יותר פשט. אבל כתוב אל השם שם, איפה כתוב? לא זוכר את הפסוק, אל השם. אחרים אומרים אל תקרי, מה אל תקרי? אל השם, התפלל אל השם, כי פשוטו. הוא אומר, כלומר, לכאורה, אם התפלל על השם, התיר הדברים כלפי מעלה, אז לכאורה זה ביקורת על משה רבינו. אומר הרב חיים, לא, זה לא ביקורת על משה רבינו, זה מעליות על משה רבינו, שלא אל תקרי אל השם, אלא על השם. הוא התפלל על הכדור, התיח דברים כלפי מעלה. זאת אומרת, כל התפילות היו כלפי מעלה, מכוונות כלפי מעלה. אז אמנם התיח דברים, זה לא בדיוק לשון חיובית, אבל הרב חיים מפרש, התיח דברים כלפי מעלה, זה לשון חיובית. כלומר, מסר את כל תפילתו כלפי מעלה. ופני מבין, להבין, טוב, עוד פסקה אחת. את מי מבין להבין על הדרך זה מה שאמרו זל, שגם אליהו התייח דברים כלפי מעלה. אז אמרתי, משה, אליהו וחנה, שנאמר, ואתה סיבות את ליבם אחורנית, אז זה באליהו באמת, כן. והוא כעניין צור לבבי.
אתה סיבות את ליבם אחורנית, הוא כעניין צור לבבי. צור לבבי, אתה הקשת את הלב כמו צור, לא יודע מה הפירוש, כן. ואין זו התרומה, ובפשעיכם שולחיימכם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, בפשעיכם זה לכאורה פשוט, כן, השיב אחור ימינו, זהו ואתה סיבות את ליבם אחורנית, ורבה מפרי עץ חיים, יש פה הערה למטה, וזה לשונו במאמרים, שהתיך הדברים כלפי מעלה, רוצים לומר, למה יגיע לך צער מזה? התיך הדברים כלפי מעלה, למה צריך, למה נכון שאתה תצטער מה... טוב, שורה תחתונה, סיכום של מה שזה, אנחנו בעבירות שלנו ובייסורים שלנו גורמים צער לקדוש ברוך הוא. התפילות שלנו באות לתקן לא את הצער של עצמנו, אלא את הצער של הקדוש ברוך הוא. טוב, אז אולי נזכיר שהיום כנראה פותחים קמפיין צ'ירי דיי למעשים טובים, לא לתרומות, לרפואתם של יניב, שהוא די משתקם כבר, וגם הודיה איילת השחר, שיש קצת סימנים שהיא במשהו, אתם יודעים שהוא נכנס לחדר, אז היא מוזיזה אצבעות או משהו, או אם משהו תנועה אצלה, וזה קבוע, כשיניב נכנס לחדר, היא מגיבה במשהו. חי הרופאים זלזלו, אבל הם אמרו שזה ממש עקבי. כשמישהו אחר נכנס, אין תגובה, וכשהוא נכנס, אז יש תגובה. זאת אומרת, יש איזו התעוררות במוח, מוח נפגע, פגיעה מוחית, ויש איזו התעוררות. אז צחי קליין, מכירים אותו. הוא היה פה בצהריים. הוא היה בצהריים, הוא דיבר על זה, כן. זהו, אמרנו שיבוא באחר הצהריים. זה קמפיין למעשים טובים, לימוד, כל אחד הוא לקחת על עצמו עוד מעשה טוב שיהיה מטיפה לרפואתם. עוד פעם, לכוון את צער השכינה. אתה יכול מצטער מזה שאנשים נפצעים וסובלים מזה, וזה צער כפול. טוב, בעזרת השם. נו, חיים טובים ושלום, שיהיה חודש טוב ובשורות טובות.